צוללים לישראליות, שלום לכם ההסכת של אתר סרוגים, לי קוראים אור ישראלי ואיתנו היום אמונה אלון, סופרת, בעבר היית גם uh, בתחום הפובליציסטיקה הרבה, כתבת בהמון דברים. וכבר המון זמן שלא שמענו את דעותייך אה, על הדברים שקורים לנו. ואני חושב שאנחנו, עצם כל ההסכת הזה אה, נולד מה, לנסות להבין מה עובר עלינו, קוברים עלינו, מים רבים נגיד, מים רבים, מה... <laughs> כמו כן. הספר שלך. כן, שלום אור. שלום וברכה, ברוכה הבאה. ברוכים הנמצאים. ואני מדי פעם דווקא כן מביעה דעה, אבל נדיר, נדיר מאוד. זה לא כמו פעם שהיה, במש... כלומר, במשך 20 שנה ויותר כתבתי כל שבוע. מנקודה אז... ועד ידיעות אחרונות, אם אני זוכר. נכון. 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 ובואו נתחיל ישר לזירה הפוליטית, כי היא גם פוליטית מגזרית. זאת אומרת, יש לנו ראש ממשלה חובש כיפה. אני חושב שאם נחזור לאותם שנים של מערכת נקודה, זה היה אולי נראה בלתי נתפס. נכון. ויחד עם זאת, הטלטלה בתוך הציבור הסרוג, היא אולי, לא יודע, הכי גדולה, אבל בטח שהיא מאוד מאוד תוססת סביב העניין הזה. מאוד, כן, ולי מאוד מאוד קשה, הטלטלה הזאת, אני עוברת טלטלה אישית סביב הטלטלה בציבור. חשבתי שנדבר על ספרות. <laughs> אנחנו נדבר גם על ספרות, <laughs> אבל מישאר <laughs> זרוע קצת לקלחת. כן, טוב. אז אני באמת לא מתיימרת להבין את הלפני ולפנים של העניינים כיום, לא כמו כשהייתי צריכה להביע דעה, ואז הייתי ממש ככה מעורה לעומק, וגם הייתי נשואה לאיש ציבור, כן, נכון, הרב בני אילון, זכרו לברכו. לברכה. אז הייתי אז ברמת התמצאות הרבה יותר מדויקת. אבל אני יכולה לומר לך... אבל אני אחבר את זה כן לספרות. אוקיי. אני יכולה אבל לומר לך שבגדול, אני לא עם רוב הציבור הימני סלאש דתי עכשיו בעניין הפוליטי, כי אני בעד הממשלה הזאת. כפרטים. אבל בוא תחבר את זה לספרות, הבטחת. לא, רציתי לחבר לספרות, ואחר כך נצלול אולי יותר לספרות של... לסופרים אולי יש איזה רגישות ו... ויכולת אה, לראות דברים, לא תמיד הם... אה, או, או, או להבין איזה משהו. מעבר לכאן ועכשיו, ולא תמיד זה יוצא נכון, היה כל מיני, אבל כל מיני סופרים שהלכו לכאן ולשם, אבל הם... אני לא מתיימרת להיות מהסופרים האלה שמבינים יותר. בספרות אני מנסה רק להבין את נפש האדם, לא את המרחב הפוליטי. אבל... כישראלית, כן, הכותרת שלך היא הישראליות, נכון. כן, צוללים לישראליות. נכון. אז כישראלית, אני שמחה שלא הלכנו לבחירות חמישיות. אני שמחה שבנט הבטיח שהוא יעשה הכל כדי למנוע בחירות חמישיות. נכון שהוא הבטיח עוד משהו, אבל הוא הבטיח גם את זה. ואני שמחה על הממשלה הזאת, על הקואליציה הזאת שיש בה כל כך הרבה גוונים של הציבור שחי בישראל. אני לא יודעת אם זאת הממשלה האידיאלית לטווח ארוך, אם תמיד מעכשיו ועד, מעתה ועד עולם אני רוצה שיהיו קואליציות כאלה, אבל עכשיו, במציאות הנוכחית, אני מאוד שמחה על הקואליציה הזאת. ואני גם שמחה, ושמחתי גם כשנתניהו שנתנ... היה הראשון שהציע ללכת עם מנסור עבאס, ושמחתי על זה, ואני שמחה שבסופו של דבר אכן הלכו איתו, כי חמישית מאזרחי המדינה הם ערבים, מה לעשות? ואנחנו חיים במזרח התיכון, מה לעשות? ואני שמחה שיש אפשרות לבחון עכשיו את המציאות הזאת כשהם בתוך הקואליציה, ולראות איך זה עובד, ולראות אם זה עובד. כן, אני, אני מרגישה קצת לא נעים לומר את זה. אתה יודע, אפילו בתוך המשפחה שלי, בין האחים שלי, יש כאלה שאני לא יכולה לדבר איתם היום פוליטיקה, כי הם כל כך כועסים <laughs> על הקואליציה הזאת. ולא נעים לי שאני לא איתם בנושא הזה, אבל אני אומרת את האמת. זה מה שאת אומרת שאמרת, יש לי גם טלטלה אישית בזה? הטלטלה האישית היא מכך ש... אתה, מה שאמרת בתחילת דבריך על זה שכל כך יכולנו רק לחלום פעם שראש ממשלת ישראל יהיה אדם שמסתכל על המציאות הישראלית מתוך תורה, מתוך אמונה, והנה זה קורה, ואנשים לא רק שלא שמחים בזה, אלא אבלים, אישית זה מאוד מאוד קשה לי. עכשיו אני רוצה להדגיש שאני לא מאלה שהעולם מתחלק אצלם לדתיים וחילונים, בכלל לא. גם בני אישי, זכרו לברכה, אף פעם לא היה בפוליטיקה הדתית. הוא הלך, הוא נכנס במפל, במפלגה המעורבת, ומיד, הוא מיד, הוא נכנס במולדת, דרך מולדת, אבל ובאיחוד הוא... ובאיחוד הלאומי, נ... היה עם ליברמן הוא, בזמנו? למעשה הוא, הוא היה המאחד. נכון. הוא נכנס למולדת, הוא הציב לגנדי תנאי לרחבעם זאבי. תנאי שהוא נכנס בתנאי שגנדי ייתן לו לאחד, לאחד את הימין. ואכן הוא עבד בכיוון הזה מההתחלה, את הימין. בסופו של דבר גם המפד"ל הצטרפו לאיחוד הזה, ככה קם הבית היהודי. נכון. אבל כל החלוקה הזאת, כל הערבוב הזה של דת ופוליטיקה, תמיד היה נראה לי מזיק. אם אתה רוצה הוכחות, אני יכולה להביא לך מאמרים שכתבתי על זה לפני 30 שנה. במעריב ובידיעות אחרונות על זה שחייבים להפריד דת ופוליטיקה, כי פוליטיקה דתית מזיקה לדעתי לדת, למעמד הדת בישראל. וזה לא ש... שחלמתי כל ימיי על ראש ממשלה דתי והנה יש. לא, חלמתי על ראש ממשלה טוב, על ראש ממשלה ש... שרואה בפרספקטיבה רחבה אמונית את... המציאות הישראלית, מתוך ההיסטוריה הישראלית, מתוך הייעוד שלנו כעם ישראל, כאן בארץ הזאת, בנחלת אבותינו, והנה זה מה שיש לנו עכשיו. אז אני שמחה בזה. אני נשאר עוד בפוליטיקה, ברשותך. כן. יחד עם הקולות שאת משמיעה אותם, ובאמת, זה לא הקולות של המיינסטרים, יש ביקורת מאוד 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 קשה. מצד ימין ומצד ימין ליכודי ומצדדים כאלה שאומרים הנה הדתי, המתנחלים המתנשאים האשכנזים אפשר להגיד שנוח להם וטוב להם עם מרץ העבודה וכולי אבל עם המזרחיים ועם הליכוד וכאלה שם הם uh, במתח. אני חושבת, ונראה לי שאתה מסכים איתי, שזאת תעמולה פופוליסטית של גורמים מאוד מסוימים שאומרים את זה. גם התעמולה yeah. נגד הרפורמות עכשיו, של, שהשר של מתן כהנא מנסה להכניס, היא בעיניי <coughs> פופוליסטית ולא אמיתית. ניסיון לקומם כמה שיותר אנשים נגד הממשלה הזאת. עכשיו אני רוצה גם לומר ש... Uh, הייתי בעבר קשורה גם ל... Uh, כלומר, אני הייתי בקשר אישי כי הייתי יועצת של בנימין נתניהו בקדנציה הראשונה שלו, יועצת למעמד האישה. אני מאוד מעריכה את האיש, אני חושבת שהוא עשה דברים נפלאים uh, למען המדינה הזאת, והיה ראש ממשלה מצוין במשך הרבה זמן. לקראת סוף הקדנציה האחרונה שלו כבר הייתי בין אלה שחשבו שכדאי שהוא... ייקח הפסקה לאיזשהו זמן, או ייתן למדינה הפסקה ממנו. וגם כתבתי את זה, אמרתי את זה. לא בגלל שהוא לא טוב, אלא כי זה כבר לא היה מתאים כרגע. אני לא רוצה עכשיו, לה... אם נאריך אז השיחה תהיה רק על זה. אבל היום, כל מה, כל, ה... כל הוויכוח הוא בעצם אוהדי נתניהו, או אלה שרוצים שרק הוא יהיה ראש ממשלה, מול כל האחרים. בכל נושא, כולל מה שאמרת על האשכנזים והספרדים. נגזר רק מזה. הרי זה לא, לא, אני לא מחדשת שום דבר לאף אחד כשאני אומרת את זה. וזה עצוב, וזה חבל, וזה צר, וזה, זה, זה לא מתאים, זה לא ראוי. לא ראוי גם לאיש. לדעתי, זה מזיק לכבודו, ומטיל אפילו כתם על כל העשייה המצוינת שלו למען המדינה. אבל הוא לא שואל אותי עכשיו, אז בסדר. אז אני רוצה, אמרת שזה אולי הנושא הצר, אני חושב שאולי זה אחד הנושאים החזקים. אז בוא נסתכל <coughs> על החברה בישראל בכלל. כן. ואפשר גם להסתכל מהזווית הספרותית. <coughs> סליחה. זאת כן. אומרת, ועל החברה, ואת כאילו אחת מ... בוא נגיד נקרא לזה חלוצות ההתיישבות ביהודה ושומרון גם במגורים פיזיים אבל בעיקר אני חושב שאת מהראשונות שפרסמת פרוזה תקניות אימנית אם אני טועה ונגיעה כזאת בעולם האומנותי דרך הספרות. ומאז הציונות הדתית באמת בכל התחומים היא, אם זה אורי אורבך ז"ל שאמר. הטובים לתקשורת ואחרים נכון, נכון. פורסת את ערוציה uh, ועם הפריסה הזאת. היא גם מרגישה וזה אולי המתח הפנימי שבנט סמוטריץ' אולי הסיפטום של הדברים האלה כן. בין ההתרחבות והישראליזציה והיש, אולי יותר שתמיד שתמ, הציון הדתית תמיד ראתה את עצמה ישראלית לא זה אולי לא נכון להגיד ישראליזציה אבל. יותר ההכרה וההפיכה ל להיות חלק מהמיינסטרים לבין חברים בוא נשמור על מה שאנחנו. והמתח הזה הוא מורגש בפוליטיקה ואולי בעוד תחומים שאת רואה. מסכימה איתך אבל מה, מה בעצם השאלה זאת אומרת מה אלמן... היו בתוך הדברים שאמרת עכשיו יש. מיליון דברים ש, שאני חושבת. לאן את לוקחת <laughs> את זה? <בוא. laughs> כן, טוב, קודם כל באמת, הישראליות הזאת ש, שעכשיו מרגישים בה יותר, ואולי גם, עכשיו כשאני חושבת על זה, אולי זה גם קשור למה שאמרת על האומנות ועל היצירה, כי ככל שהציבור אמ, הדתי אמ, לאומי, נרגע מבחינה אידיאולוגית ומרגיש שהוא חלק מהמיינסטרים והכל בסדר ורוב הציבור בישראל כבר מבין וכבר יודע פחות או יותר את הכיוון אז הוא גם אולי מרשה לעצמו יותר להתפנות ליצירה אומנותית שזה נפלא בעיניי הדור שלכם הדור הצעיר לעסוק באומנות וביצירה בכלל מבחינתכם זה מובן מאליו זה כבר לא הדבר הבלתי אפשרי זה שזה היה בדור שלי. מה פתאום ליצור, מה פתאום להסתגר, כשיש כל כך הרבה מה לעשות, ולשכנע, ולהסביר, ולבנות, ופתאום להיכנס לתוך איזה ארבעה קירות ולעסוק בכתיבה, או, ב, או בציור, או בכתיבת סדרה לטלוויזיה, מה נסגר? כלומר, מה שנסגר זה ודאי לא החדר שבו אני יכולה להיכנס ולכתוב. היום זה מובן מאליו. אמרתי, אצלירה טלוויזיה, הבן שלך, בוא נגיד. גילוי נאות, נכון. אורי הוא מיוצרי שטיסל, וכן. לא, אני אומר, לא סתם זרקת את זה, אולי, במודע או לא במודע, אבל כאילו... כי זה כיוון שהיום הרבה כי, צעירים נכון, הולכים נכון, אליו, ולדעתי נכון, ול, נכון. זה, זה נפלא, זה, זה לא פחות, אם, אם לא יותר, עכשיו, בתקופה שלנו, מספרות. לא פחות חשוב לעסוק בזה, אם לא יותר. <coughs> אבל הישראליות הזאת היא באמת משהו שהיום כבר נראה, אני חושבת, יותר מובן מאליו. אם כי גם אני גדלתי, והתברר לי שזו הייתה אשליה, אבל גדלתי בהרגשה שלא ידעתי שהיא אשליה, שאנחנו, אני והחברים שלי, אה, אני הייתי בתנועת הנוער עזרא, וזה כמו בני עקיבא, כן, כל הסוג הזה, אנחנו ישראלים לכל דבר. ככה חשבנו, ככה ראינו את עצמנו. שרנו את השיר, אותם שירים ששרו הישראלים החילונים, ועשינו את אותם דברים, ופגשנו אותם באותם טיולים על אותם הרים ובאותן ואדיות, ועשינו את אותן מדורות, ישבנו <laughs> סביבם, ואני לא, יודעת, לא, אני מתארת פה כל מיני, <coughs> פשוט, האווירה הייתה, והמחשבה, שאנחנו ישראלים לכל דבר. למעשה, אני חושבת שאצלי הדבר הזה נשבר בעיקר ברצח רבין, כשפתאום הבנתי שלאורך כל הדרך אף אחד לא ראה בי ישראלית לכל דבר. אלא אחרת. כל הזמן הייתי הדתייה המתנחלת הזאת. למעשה זה לא היה, זאת לא הייתה הפתעה גמורה, כי גם לפני רצח רבין כבר הרבה פעמים ראיתי את זה, שמעתי את זה, אנשים היו אומרים לי, טוב, את נחמדה, את לא מתנחלת סטנדרטית, אבל המתנחלים ככה וככה, תמיד זה מאוד מאוד חרה לי. כל אחד מאיתנו שמע את זה במקומות שהוא היה בהם. כל אחד מאיתנו היה הוא המתנחל הנחמד, אבל המתנחלים ב-IDI לא. או כשהיו מחליפים אותי, זה קרה לי גם בזמן האחרון עם דניאלה וייס, שאני מאוד מאוד מעריכה אותה, אבל אני לא היא, מה לעשות? ולפעמים <laughs> היא הייתה מדברת באיזו תוכנית טלוויזיה, והיו אומרים לי, למה אמרת ככה וככה בטלוויזיה ביום זה וזה? וזה, וזה פשוט, היו אומרים לי את זה מול הפנים. גם דניאלה אמרה לי פעם. אין לך מושג כמה פעמים מחמיאים לי על הספרים שלך, היא אמרה לי, שאלתי אותה ומה את עושה? אז היא אמרה לי, אומרת תודה רבה, ממשיכה ללכת. אז כל הראייה הזאת שלנו כאנשים שמתחת לכיפות ולשביסים, תמיד הייתה. ואת כל התיוג שלנו כמתנחלים, גם היום עוד קיים. אני עדיין הסופרת המתנחלת, וזה בא לידי ביטוי בהרבה מאוד דברים שאני... Uh, סופגת ביום-יום כמי שהם ספר לתומי ומתברר שהמתנחלת הוציאה עוד ספר. Uh, אבל ברצח רבין זה נשבר באמת. ההבנה שמעולם לא היינו באמת חלק מהמיינסטרים מה מה הייתה כואבת. ההבנה שיכולים לראות בנו ציבור שתומך ברצח של ראש ממשלה ובאופן ספציפי ברצח של יצחק רבין, על כל מה שיצחק רבין סימל, ההבנה הזאת הייתה מאוד מאוד כואבת. אני השוויתי את זה בזמנו לאישה אה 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 שמגלה שבעלה חושד בה שהיא נואפת. ממש עד כדי כך זה, זה הלם בי. והרגשתי שכמו שאישה כזאת, לדעתי, וכשלמדתי ולימדתי פרשת סוטה, ראיתי שיש לזה גם סימוכים אישה שבעלה חשד בה, היא לא רוצה להישאר אשתו. גם אם היא שותה את המים המערערים ומתברר שהיא חפה מפשע, לא תמיד היא, כלומר על פי רוב היא לא תרצה לחזור אליו ולחיות איתו אחרי שהוא היה מסוגל לחשוד בה בדבר כזה. וזה מה שאני הרגשתי אז, שהשבר הוא כזה, שאם חושדים בנו בדבר כזה, אז הנישואין האלה הגיעו לשפם. זה היה מאוד מאוד קשה. ודווקא את אמרת לי עכשיו שאת שמחה על הממשלה הזאת, נכון, שנמצאים ביחד. נכון. אז יגיד מי שיגיד. כי אני מאז... תסמון את האישה העמוקה, את אפילו נתת את, ה... את... את כל התסמינים לשם, אוקיי. כמעט. או... כן, אבל זה או האישה העמוקה, או הישראלית הנאמנה שלא יכולה לוותר. הממלכתית. הממלכתית וה... והמאמינה בנבואות אה, התנ״ך. והרואה במציאות הישראלית אה, התממשות אה, פלאית, ניסית, של הנבואות של, שאנחנו קוראים אותן, אותן בתנ״ך, הנה זה קורה. כל כותרת בעיתון מבחינתי היא, היא עוד פרק בתנ״ך או עוד כמה פסוקים שבאים לידי ביטוי, גם, גם הכותרות הקשות. אז לוותר זה מותרות. להגיד שאני פורשת מהמשחק בגלל שסימנו אותי כרוצחת ראש ממשלה, זה מותרות. אז עם כל הכאב, ועם כל העלבון, לא זו בלבד ש, שאני ושכמותי המשכנו, אלא ביתר שאת. והשאיפה מאז הייתה עוד יותר לאחות, עוד יותר לפעול, ו, ותמיד הגבול בין חנופה, ו... ולא פעם הואשמתי, לא פעם האשימו אותי בריקודי מה יפית, לא יודעת אם אתם הצעירים מכירים את הביטוי הזה? כן, כן, <laughs> זה גם <laughs> היום. כן, דברים. היא רוצה למצוא חן בעיני השמאל, היא רוצה mm -hmm. זה. טוב, אני ישרה עם עצמי, אני יודעת שזה לא זה, ולא זה גם מה שהניעה את בני, כשבני למשל יצא עם תוכניות uh, מדיניות גם, uh, בין היתר. והיה הראשון שדיבר על הצורך ליישב מחדש את הפליטים הפלסטינים ולעקור את המחנות וכל זה. המחשבה אף פעם, לא שלו ולא שלי, לא הייתה איך למצוא חן, היא הייתה איך לפעול למען האינטרס הישראלי הכללי הלאומי הכי טוב שאנחנו יכולים. בלי לסתור את העובדה שכשרואים אותך כאוטסיידר זה מעליב. אבל עכשיו זה נראה... אני שוב אני חוזר איתך לעכשיו ולפוליטיקה. כן. <laughs> אבל לאו דווקא במובן הפוליטי, הפוליטי חברתי זה איזשהו נראה שהעם זז ימינה. נכון. ופתאום חלק מהמתנחלים, חלק מהציבור הציוני דתי, ברח שמאלה, או לא שמאלה, הולך כאילו לאיזשהו מרכז, הימין פה אומר... יאללה נילחם עד הסוף אז את אם הבנתי מהתשובה הקודמת שלך את תגידי אולי זה איזשהו שימוש ציני או איזשהו אינטרסים אבל מה שקורה בפועל אנשים שזזו ימינה אומרים לנו אתם דיברתי עם, עם גדי טאוב לפני שנתיים שלוש. כן. <laughs> בסדר על, על מה איתו עכשיו okay. אמרתי לו אתה כתבת ספר על המתנחלים כן. על כמה הם. הדבר הכי נורא וזה היה עוד לפני זה היה לפני כל מערכות הבחירות האלה אולי בראשונה או בשנייה. הוא אומר לי אם הייתי יודע שאתם כאלה חנונים שאתם כאלה. יש תופעה מאוד מעניינת. לא הייתי, לא הייתי. יש תופעה מרתקת, אור, של אני מכירה, גם גדי טאוב. חוזרים בתשובה. כן, לא, יותר מזה, לא, גדי טאוב, עירית לינור, עוד חבורה שלמה, של אנשים שגם כשהם היו בשמאל הם היו ידידים שלי, במידה רבה. והיה לי איתם שיח מאז שהם עברו ימינה הם הרבה יותר נוחמנים. לא, מישהו אמר, למה אמרתי חוזרים בתשובה זה קצת דומה למישהו שחזר בתשובה ופתאום הוא מקפיד ביתר שאת וכל הדתיים נראים לו כאילו, יש בזה, יש בזה משהו, לא מקפידים מספיק, יש בזה משהו וזה ואני חושבת שהמילה שאמרת קודם הממלכתיות שאנחנו אומרים אותה במלעיל היא המפתח פה. מפני שהגישה שלנו. כתלמידיו של הרב קוק, וכמי שאיכשהו קשורים תמיד לראייה ל... הכלל ישראלית הזאת, הגישה היא תמיד ממלכתית. כלומר, היא תמיד לא מה צודק. זה מין, אולי זה גם סוג של אל תהיה צודק, תהיה חכם. אולי זה גם זה. או שזה אל תהיה צודק עד הסוף, תהיה ריאליסט. תתרגל ריאל פוליטיקה. תלך עם מה שאפשר, לא עם, משהו, לא עם, משהו, לא עם האידיאל המאה אחוז שאתה שואף אליו, כי צריך לראות את המציאות. במציאות ש... הנוכחית, כשהברירה היא או בחירות חמישיות, שישיות, שביעיות, קרע נורא בעם, בלגן, או ללכת עם... השמאל, ולשים אותו במקומו, כי גם בממשלה הזאת, לדעתי, ממה שאני כן עוקבת אחרי החדשות, השמאל הוא במקומו. הוא מעט, על מעט מאוד ויכוחים, הוא יוצא כשידוע לעליונה. כך בעיניי. כמו שאמרת, אמרת אנחנו, הציונות הלכת שם, את מייצגת מיעוט. אז מה קרה? בראייה שלי, לדעתי, אני לא מייצגת מיעוט. כרגע... בתגובה לבחירות האחרונות, ותאמין לי, אני לא יודעת מישהו שאני לא אזכיר אותו בשמו כי הוא לא נתן לי רשות, אבל מישהו גם מבחירי הימין אמר לי שהוא חושב שההסבר היחיד הוא שיש איזה וירוס מדבק <laughs> שרבים וטובים נדבקו <וריאנט>. בו. וריאנט. <laughs> כן, איזה וריאנט שגורם לאנשים לחשוב שאם ביבי לא ראש ממשלה המדינה נחרבת. אני לא מבינה את זה, ואני לא היחידה שאתה מבינה את זה. אני, אבל אנחנו במיעוט, כמו שאמרת, אבל עדיין אני לא נותנת גם לזה אמ�, לקלקל לי את ה... אמ�, לא יודעת איך להגיד את זה, בלי שזה יישמע בומבסטי או... או אבל אני משתדלת לזרום גם עם זה, בוא נגיד את זה ככה במילים אז... העדינות האלה. אז רצית ספרות, אנחנו נדבר על ספרות. <laughs> ראיתי פה את אריק גלסטר, okay. מבקר הספרות. כן. Okay. והוא אמר לי משהו מעניין. Mm -hmm. דבר ראשון שבשנים האחרונות יש עיסוק הולך וגובר ביהדות של סופרים, שהיא לאו דווקא מהקשר הדתי שלה, או מתועלה, באמת אולי יותר ממובן זהותי. כן. Okay. הדבר השני שהוא אמר לי זה... בניגוד למוזיקה ולשאר עולם התרבות, שגם שם יש אנשים שמתעסקים ביהדות, הוא לא מכיר סופרים שחזרו בתשובה. זאת אומרת, הוא היה סופר, ולפתע הוא חזר בתשובה אחרי אותו סופר. לא מדבר על נועה ירון דיין שחזרה ואז התחילה לכתוב. אלא מישהו שהיה סופר, הוא אמר לי שאולי יש משהו מאוד חילוני בעיסוק בטקסט הספרותי, ו... ולכן זה לא קורה. יכול להיות. אני חושבת שגם הזמרים ששרים היום תפילות ופסוקים, לא כולם מגדירים את עצמם היום כבעלי תשובה או כשומרי מצוות. הם יותר מתחזקים. עצם העובדה שהיום לא צריך להגדיר כל אחד ולא צריך אמנתי, לשים כל אחד באיזה קופסה כדי לה, להקשיב לשירה שלו או לקרוא את הספרות שלו או סתם מדבר איתו. יש רצף, communicate... זה מאוד מוצא חן בעיניי הרצף הזה של ה.. גם של הדתיים לאומיים, אע, אבל בכלל של שלא כולם עם כיפה ואלה שכן עם כיפה יש גדלים שונים. ויש הרבה שומרים שבת וכשרות ואת כל שאר המצוות, אבל לא מגדירים את עצמם כדתיים. ויש הרבה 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 היום בציבור הם מסורתיים ומתחזקים. אני חושבת שהזמר מאוד מבטא את זה. אני לא אשכח, אני עוד הייתי, אני, אני עוד זוכרת, כמו שאומרים אנשים בגילי. שהייתי נכנסת לחנות דיסקים, פעם היו דיסקים, זה גם לא. אתם כבר לא יודעים. לא, לא להגזים, לא, לא, <laughs> אני... <laughs> והיית צריך לשאול איפה הפינה שיש בה את הדיסקים החסידיים של השירים הדתיים, והיו מראים לך איזה פינה נידחת של החנות שהיו שם איזה שלוש שורות של קרליבאך ועוד אחד כן. או שניים כאלה כן, כן, ששרו פסוקים. היום, אני חושבת שאם הייתה חנות כזאת, או אם יש חנות וירטואלית כזאת, קשה לי למצוא את הפינה שבה זה לא כך. ספוטיפיי, יוטיוב, כן, נכון. קשה למצוא את הפינה שאין בה פסוקים. במוזיקה הישראלית. במוזיקה הישראלית, כן. אז זה לא אומר שהם כולם חזרו בתשובה. עכשיו, גם בספרות, אני רואה הרבה מאוד, כבר לא רק מהזמן האחרון, כבר משהו כמו 10-20 שנה, אני רואה הרבה חזרה אל המקורות שלנו, בלי לקרוא לזה דתי או לא דתי. וגם בלי דווקא להתייחס לסיפורים על אנשים שחזרו בתשובה. לי יש אחד כזה דווקא אה, שנקרא אה, במופלא ממני, שעוסק בציבור מסוים שחוזרים בתשובה שמאוד מאוד נדלקתי עליהם בזמנו, אה, חסידים <coughs> של, אה, של, של הרב שיינברגר, אבל... אה, יש הרבה מאוד עיסוק במקורות שלנו בלי להצטרך להתנצל ולהגיד אני לא דתי אבל המקורות האלה יפים בעיניי, המקורות האלה מבטאים אותי. אני יכול לכתוב לדבר על סיפור של רבי נחמן או על מדרש מהתלמוד גם בלי להתחייב שחזרתי בתשובה כי זה שלי כמו שזה של הדתיים. הדת לא שייכת רק לדתיים הרי והמקורות האלה לא שייכים רק לדתיים. אז את זה אני רואה דווקא הרבה. הרבה מאוד, גם בספרות, כמו בעוד תחומים. אז אני רוצה לשאול את זה אחרת. זאת אומרת, אני מסכים איתך באמת שהיום, וגם מכל מי שאני מדבר איתו, מקובי עוז ועד אה, אה, יסמין איש, בשביל שהיא העורכת הראשית של אה, המוזיקה בגלגלצ, כן. מדברים על התנועה הזאת, ועל באמת על הרצף הזה, ועל אי ההגדרות, ואולי עולם מסורתי שקיבל ממש מקום בלי לשים אותו כאיזה משהו... מתפשר ופרווה ובין ו... ו... לבין אלא ככה הוא נמצא וככה הוא נוכח והוא נתן מנעד רחב יותר נכון. לכולם. Mm -hmm. אבל אני רוצה לשאול דווקא על זה שטקסט העיסוק בטקסט זה מה שאריק לסנר אריק מנסה להסביר את זה זאת אומרת, אולי יש משהו בעיסוק בטקסט שהוא לא אה, קנוני ומחויב לאלוהים שיש בו משהו חילוני. זאת אומרת לרוב פעם ביהדות המסורתית וזה מי שהיה רוצה לכתוב הוא היה כותב את זה המטרה של הכתיבה הייתה להעביר איזשהו מסר תורני איזשהו מסר מוסרי איזה ובכלל הספרות המודרנית שאין לה שום איזה תכלית היא פשוט לכתוב איזה עלילה איזה נושא איזה מקום לגעת בנפש האדם בדרך אחרת שהוא לא תחת האצטלה. אי... כן, פה אתה נוגע היהודית. בבעיה, כן, פה אתה נוגע, בעיניי, בבעיה אחרת או נוספת, והיא ההסבר מדוע לא הייתה אה, עד הזמן האחרון, אה, וגם היום לא מי יודע מה, כתיבה של פרוזה אה, בציבור ה הישיבתי, נקרא לזה כך, בעיקר אה, גברים שלומדים אה, ומלמדים, יש כמובן יוצאי דופן, יש הרב חיים סבטו, נכון. שהוא ראש ישיבה וגם כותב ספרות, אבל הוא היוצא מן הכלל המוכיח את הכלל. אני חושבת שבמשך הרבה מאוד שנים, ואני לא, לא נכנסת פה באמת לדקויות, כי יש, כשנכנסים לדקויות רואים שכן תמיד הייתה פרוזה. המסידות של רבי נחמן מברסלב, והסיפורים החסידיים בכלל, הסיפור התלמודי שבעיניי הוא הפרוזה הכי... משובחת בעולם מאז ועד, מאז ולתמיד. מסכים איתך מאוד. אז תמיד זה היה שם, אבל בשביל אדם שלומד טקסטים קדושים, טקסטים תורניים, טקסט, או בכלל מילה כתובה, זה דבר כל כך קדוש, שהוא צריך לעבור משוכה מאוד מאוד משמעותית, כדי בכלל לחשוב שהוא מסוגל לצרף זו לזו. לצרף אלו לאלו מילים שהוא מסוגל להניח על הדף מילים משלו אם יש כאלה טקסטים אז מי הוא שיוסיף טקסט משלו. זה אולי גם מסביר למה יש יותר נשים דתיות שכותבות נשים לא מצוות בתלמוד תורה אין לנו אווירה של ביטול תורה <laughs> אם כי אני חושבת שגם. בכתיבה eh, של אישה אמונית לא יכול שלא לעבור כל העולם, כל עולם התוכן הזה, התורני האמוני, כי אם זה העולם שלה זה מה שיצא בכתיבה, והיא מדברת פה גם על עצמי וגם על, על, על כותבות אחרות. אבל eh, נכון שהכתיבה, כתיבת ספרות באופן eh, נקודתי, חיכתה הרבה שנים גם בגלל זה. עכשיו, בין ה... פריחה של הפרוזה, נגיד, גם הרמח"ל עוד כתב מחזות, ואולי גם אחר כך עוד היו פה ושם, אבל היו, הייתה תקופה מאוד ארוכה, שהייתה יצירה בימין. תמיד שאלו למה אין יצירה בימין, אני חושבת, הייתה יצירה מופלאה, הייתה יצירה תורנית, הייתה יצירת יישובים חדשים, חברה חדשה, עולם שלם יצר הציבור הזה. יצירה ספרותית לא הייתה, ועכשיו אנחנו מספיק אולי רגועים, כדי להפריח גם את השממה הזאת. אבל אני כן חוזר לנושא הזה. אמרת את הגמרא ואת הרמח"ל וכולי, אבל אני חושב שהיצירה הספרותית שם וסיפורי הרבי נחמן... היה להם, הם היו כאילו מוכווני מטרה, זאת אומרת זה לא היה, אה המסר, המסר, תודה שהזכרת לי, אמרת את המילה האסורה, המילה מסר. אולי גם שאת כותבת בסוף את אומרת, טוב אני רוצה לתקן את העולם דרך הספר. חס וחלילה, ותודה רבה על השאלה, תודה רבה. כי כשיצא הרומן הראשון שלי ואני חיכיתי, הרבה שנים עד שהעזתי באמת להסתגר באותו חדר מטאפורי שדיברנו עליו קודם ולהתעסק ביצירה. אבל כשהוא סוף סוף יצא אז קראו לו שמחה גדולה בשמיים וכמובן היו בו גם בין היתר מתנחלים, <מח> רחמנא <מח> ליצלן. וקיבלתי תגובות מהצד השמאלי החילוני, קיבלתי תגובות כמו לא ידעתי שגם אתם מתאהבים. ומנגד, מהצד שלנו קיבלתי, למה את מספרת להם שאנחנו, שיש גם אצלנו בעיות? במילים אחרות, למה לא, למה לא כתבת שכל המתנחלים מאושרים כל הזמן? וגם, היו שואלים אותי במפגשים עם קוראים, בעיקר ביישובים שלנו, מה שנקרא, היו שואלים אותי, היו אומרים לי, בסדר, קראתי, בכיתי מהתרגשות, ספר מותח, לא יכולתי להניח אותו מהיד, אבל מה המסר? נכון. מה המסר? ועל זה תמיד זניתי אותה תשובה, שמסר זה ביידיש סכין. וכששואלים אותי מה המסר, אני מרגישה שלוקחים סכין וחותכים את היצירה לחתיכות. אם יש לך מסר, תשלח הודעת וואטסאפ, לא אל תכתוב רומן. או טור בעיתון. או טור בעיתון, נכון. אבל ספרות זה לא על מסרים. עכשיו, אני התחלתי לפרסם ספרות תוך כדי שעוד הייתי גם בפובליציסטיקה ופרסמתי כל שבוע מאמר מלא מסר. גם שם המסרים שלי אני חושבת היו מורכבים כי המציאות מורכבת. אני לא חושבת שהיו לי הרבה מאמרים שהיו שחור לבן כאילו לגמרי בעד משהו ולגמרי נגד משהו כי תמיד ניסיתי להראות את המורכבות גם שם. אבל כתיבה ספרותית לא יכולה לבוא מתוך הרצון של הכותב להעביר איזשהו מסר כי אז זה לא יצא ספרות זה יצא לו, יצא לו משהו אחר. היא יכולה לבוא רק מתוך חופש יצירתי מוחלט, היא יכולה לבוא רק מעמקי הנפש, מאותו מקום שבו אנחנו לא ימניים ולא אה, מתנחלים ולא משהו אחר, אלא אנחנו אדם שמנסה לנסח את המצב האנושי. הוא משתמש לזה, לצורך זה, בחומרים שלו. עכשיו, החומרים שלי, בניגוד לחומרים של כל מיני סופרים אחרים מהארץ ומהעולם, החומרים שלי תמיד היו קשורים לזה שאני אישה דתייה, לזה שחייתי 30 שנה בהתנחלות, לזה שאני uh, לומדת כל, uh, כבר הרבה שנים, לומדת ומלמדת מדרש וחסידות. אלה החומרים שבהם אני משתמשת כדי לספר את המצב האנושי. אבל בסופו של דבר, אני כותבת רק כדי לתאר ולספר את המצב האנושי, ולא כדי להעביר מסרי. אז את אומרת, ולכן, אני, אני, אני שוב שוהה על הנקודה הזאת, לכן אולי במשך השנים ספרות לא הייתה בציבור דתי. <אח> קשה <אח> לנתק מסר כזה, מ לנתק את זה ממסר, זאת אומרת שאני כותב טקסט, שאני כותב אפילו סיפור, הוא נועד לקדם את ה... את ה את המסר התורני. יכול להיות שמיני וביה זה מה שהוא עושה. כן. אבל שוב אני אומרת, אם הוא נועד לזה, זה כישלום. לא, לא יצא לך סיפור. נכון. לא יצא לי סיפור, יצא נכון. לי משהו אחר. אני רוצה לעבור לנקודה הבאה. העולם שלנו כיום, עולם הנטפליקס ועולם הפייסבוק וה... טיק טוק, אני לא יודע עד כמה, באיזה רמות את מעורה. רק מרחוק, כן. סליחה. מה תפקידו של הסופר ושל הספר? אם בכלל יש להם תפקיד? מי יודע. זה הולך ומתפתח כל הזמן, זה סיפור מתגלגל. סיפור חוזר. אני זוכרת שכבר לפני 20 שנה הספידו את הספר הכרוך והמודפס. <coughs> אמרו זהו, יש אינטרנט, נגמרו הספרים. היום אה, אנחנו כולנו גם, גם קוראים ספרים דיגיטליים, אבל הם עדיין ספרים. והספר המודפס לא נס לחו, בעיקר לשומרי שבת כמונו. אה, אז מוקדם מכדי לומר מה, מה יקרה. אני חושבת שהאנושות תמיד הייתה זקוקה לסיפורים ולמספרי סיפורים. כל אחד מאיתנו, כל אדם, הוא במידה רבה גם אוהב לספר וגם אה, לשמוע. אבל גם אולי זה היה סביב המדורה אז נכון. עכשיו זה יכול להיות סביב מסך מבחינתי זה אין הרבה הבדל. אבל הטקסט הכתוב בעיקר אני חושבת למי שמכור לזה היום גם אם היו כל המסכים שבעולם הוא היה נשאר מחובר לזה. יש של... לי הספר האחרון שלי עכשיו מעובד לסדרת טלוויזיה הבית המים רבים 아, באמת? בהפקה, כן, בהפקה המשותפת של חברה חברת הפקה הולנדית עם חברת הפקה ישראלית וזה מאוד משמח אותי שזה, גם, שזה יהיה גם מיני סדרה. איפה זה אמור להיות? אבל זה חברה בשם פרימנטל. קנתה את הזכויות והם עובדים על זה עכשיו. אה, אז אנחנו עוד לא בתהליך. יודעים איפה זה, לאן זה יצא, ואיפה זה יצא, ואיפה זה ישודר. איפה זה יוקרן, זה ישודר, ב... לא, באיזו תחנה אני עוד לא יודעת. התחנה ההולנדית כבר ידועה, אבל הישראלית עוד בתהליך. בכל אופן, זה מאוד משמח אותי, זה לא שאני חושבת, ואני גם מוכנה, הכינו אותי לזה, שאני לא אצפה שזה יהיה בדיוק כמו הספר, כי תמיד יש שינויים הכרחיים. נותנים לי לקרוא את התסריט ולהעיר הערות, אבל אני יודעת שלא כל הערותיי יתקבלו. אף על פי כן, כלומר, יחד עם זה שאני שמחה על זה שזה יהיה סדרת טלוויזיה, אני מתכוונת לכתוב ולהישאר בתוך תהליך של כתיבה, ובתוך תהליכים רבים מאוד של קריאה של ספרים של אחרים, כל עוד נשמה באפי. איך זה מרגיש שלוקחים לך יצירה ואומרים לך, אנחנו הולכים לאבד אותה ולהפוך אותה למשהו אחר? זה משמח. זה משמח, אבל evet. יש הרגשה קצת... של שנייה תיזהרו שלא יישבר. <laughs> <laughs> אני יודעת שאסור אסור לי לומר את זה, אני מרגישה את זה אולי. אולי במחשבות שלי, אני אומרת, הלוואי שהם ייזהרו, הלוואי שישאר, שהמהות תישאר. <laughs> אבל אני מאוד סקרנית לראות את הדמויות. לראות את הדמויות שמדברות הולנדית בסיפור, ואני לא יודעת הולנדית, אבל הם, הם ידעו. <laughs> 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 איך באמת? ספר <laughs> אמרת <laughs> מהעולם שלך. עולם מאוד, אפילו מתנחלי הבאת לשם. לשם מעט מאוד. בספר האחרון יש מעט מאוד. גם ב למעשה בשני הספרים האחרונים שלי לא היה, לא היה כמעט בכלל... זה עולם דתי, כן? דתי, כן, כי זה העולם שלי. וגם ארץ أو, ישראל אוקיי. וההתיישבות נמצאים בכל, בכל הספרים שלי, כי זה אני. אבל זה לא על זה. אז מה, יש בזה משהו אוניברסלי שגם... יש בזה <laughs> סיפור על ישראלי. זה סיפור מאוד ישראלי, הנה שוב אנחנו חוזרים לכותרת שלך. אני שואל את עצמי, מישהו באמסטרדם שחזר מבית קפה באמסטרדם, בין שדרות הפרחים הלכות שם ונכנס לזה שלו, מעניין אותו לראות קונפליקטים כאלה? כנראה, תראה, קודם כל הספר תורגם כבר לפני ארבע שנים להולנדית, לפני שלוש שנים גם לאנגלית ובשנתיים האחרונות גם ל... גרמנית, איטלקית וצרפתית, ואני מקבלת תגובות מאוד מאוד חמות ומרגשות, אני מתרגשת מאוד, לראות שאנשים מתחברים לזה בין שהם יהודים ובין שלא. כי אם אתה מצליח לספר את הסיפור האוניברסלי הזה, שקודם דיברנו עליו, על מצבו של האדם, כל אדם מתחבר, כמו שאני מתחברת לספרים שכתבו סופרים הודים. לגמרי רחוקים כן. ממני, כן? הודים, או, או הקפות ביער, שזה לנמי תהיה, או כל מיני ספרים נכון. שאני יכולה להזכיר ש שגדלתי עליהם, ושחייתי עליהם, ושהם לגמרי עליי. אם מחבר מצליח לספר את המצב האנושי, תמיד זה יהיה עליך, על הקורא. וזה מה שאני מקווה, ונורא שמחה, כשזה קורה עם ספר שלי. אז, וגם, אפרופו מה שהזכרנו קודם את שטיסל, כן, של אורי בני. נכון. אז הגיעו תגובות מאוד מאוד מרגשות, אפילו מסין, כשזה היה בנטפליקס, זה היה פופולרי מאוד, במקומות שאין בכלל יהודים ושלא יודעים מה זה יהודי. אבל זה מדבר על יחסים של הורים וילדים, וזה מדבר על אהבה, וזה מדבר על מצבו של האדם. גם הספר מש... שלי, הוא עוסק בשואה, הוא עוסק בקשר בין ישראלים לבין העבר שלנו כעם שעבר שואה. אבל הוא עוסק, יש בו הרבה מאוד גם על אימהות, על נישואין, על uh, חיפוש של, חיפושו של אדם, של כל אדם, אחרי הזהות העצמית שלו. זה, אני חושבת, יכול לדבר על כל אחד. אז כבר היית נתקלת באחת הדמויות, באיזה שחקן שמגלם או משהו? עדיין לא הגענו לשלב לא, הזה. לא הזה. לא, אתם לא בשלב הזה. הליהוק עוד לא... אז מאוד מעניין אותך לראות איך הם נראים. אני סקרנית מאוד. מהדמיון מעור. שלך. מאוד סקרנית. להתגשם שקרנית. כאנשים כן, ממש... שמדברים הולנדית בכלל. זה מטריף, זה מטריף. חלק הולנדית, חלק עברית, כי ככה זה גם בסיפור. ואני מחכה לסקרנות גדולה. אז אני כן, אני, אני כן רוצה להישאר בעולם. מרשל מקלואן דיבר מזמן על זה שהמדיום הוא המסר. הוא דיבר על הטלוויזיה, שעצם המדיום, לא משנה מה אתה מקרין שם, כן. הוא כבר המסר והוא הופך אותנו לאנשים שונים. זה אני מסכימה. Okay. וכיום אם uh, באמת אולי הדבר אולי יש דברים יותר מתקדמים שאני לא חשוף אליהם אבל הטיק טוק זה עכשיו uh, yeah, אחד מהדברים okay. זה סרטונים של 7-8 שניות אני חושב מעבירים שם מסר מצחיק ונחמד או אפילו 8 שניות זה היה קורה כן לאנשים אין סדר, הבנתי את הפאנץ' הבנתי את הנקודה הלאה ועוברים לו המון המון סרטונים הוא יכול לשבת. נער או בן אדם מבוגר אני רואה את הנכדים שלי כן. ולהריץ להריץ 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 כן. והוא נתקע שם אני ניסיתי לתאר למישהו אני לא יותר מדי בעולם הטיק טוק אבל ממה שהבנתי אני הרי אם מישהו רואה משחק כדורסל mm -hmm. אז הוא רואה. לא יודע כמה זה 60, 60 דקות זה כדורגל, לא זוכר כמה זה כדורסל הוא רואה את כל המשחק ויש תס... פה מביאים לו הנה זה היה ההטבעה הכי מעניינת זה הייתה הזריקה בדקה ה-80 <laughs> של זה והנה החסימה <laughs> הבנתי <laughs> זה היה המשחק, הבאת כן. לי את הכל בקפסולה. כן ומה רע בזה באמת. אז אני שואל אותה, זה רע? זה טוב? <laughs> זה... למה צריך לקרוא <laughs> פרוזה <laughs> של 280 עמודים או 300 עמודים וכאלה? בוא תן לי, מה? מי <אח> נגד מי? זאת חוויה אחרת. זאת חוויה אחרת, אבל אני לא פוסלת גם אותה. אני חושבת שזה נפלא. ראיתי גם אה, בח בסוף החדשות, סיפרו באחד הימים בטלוויזיה על אחת אמריקאית אה, שמביאה את הדף היומי, כל יום מלמדת, ראית אותה בטח. נכון, כן, כן, כן. קטע כן. מהדף היומי בטיק טוק. נהדר בעיניי, זה לא סותר, זה לא במקום ספרות. כן? היא עשתה את זה גם בצורה קצת ביזארית, הייתי אומר. מה שאני ראיתי לא היה פוגעני, לא היה שם משהו לא צנוע או משהו שפוגע בחכמינו. רק ניסיון כזה להקליל את זה, להפוך את זה לקליט כזה. לא נראה לי שזה סותר את זה שתמיד יהודים ימשיכו ללמוד גמרא, כמו שלמדו בעבר. אז אני אגע, אם כבר נגעת בזה, בוא נדבר על הסערה שהייתה עם הסדרה אה, היהודים באים. את זה... מכירה את זה קצת? בעיניי זה פשוט אה, ברמה מאוד נמוכה. כן? בלי קשר לביזוי ולבאמת תת רמה של, של דיבור נמוך. זה גם לא מצחיק, אני לא מצליחה להבין מה... מה יש לומר בעד זה. אה. אני, יש לי, ברשותך, אני אגיד דברים שאני חשבתי ש... קדימה. בסוף. כן. אנשים יוצרים מהתרבות שלהם, ומנהלים דיאלוג עם התרבות שלהם, וגם אם הם רוצים להתנגח בה ולהגיד, את מעצבנת אותנו, ולהגיד, את כובלת אותנו, ויש טקסטים כאלה, הם עדיין מנהלים את הדיאלוג. אבל הוא תמיד שלילי, לא? אני לא ראיתי, אני לא צופה בזה, ראיתי קטעים פה ושם כדי לדעת על מה מדברים, אבל היה נראה לי שאין שם שום דבר חיובי. אם זה דיאלוג שיש פה מדי פעם אה, הבעה של אי-הבנה או כעס, אבל יש גם דברים אחרים, בסדר, אבל אם זה רק להראות את הדמויות התנכיות, או... דווקא לא התנכיות. ההסטור... או גם תקופות אחרות. כן, גם מגיבורי נילי, וזאת אומרת, הם צולבים את כולם. אז אם רק לצלוב... אם אנשי אם אם מונטי פייתון לקחו את התרבות הבריטית והתחילו לכסח אותה אז אומרים אוקיי זה שלנו בוא נכסח את שלנו. לא זה מפריע לי אם זה רק כיסוח אני אני לא אוהבת את זה לא יודעת <laughs> זה לא אומר שאני אם לא איזה ועדה שצריכה להחליט אם זה ישודר או לא אני לא יודעת מה הייתי אומרת אבל היחס האישי של זה הוא, הוא שלילי בהחלט. קח למשל את הסרט הנפלא הזה, אגדת חורבן. מדהים. מדהים. ובאמת, דברים כאלה, שגם שם יש לא מעט אה, אמירות לא פשוטות על הכוהנים, על ההנהגה, על עם ישראל, אולי גם קצת, יש שם גם התרסה נגד אלוהים, אבל זה עשוי ברמה, זה עשוי בעמקות. זה מביא באמת את הדברים בצורה שהצופה... יכול אה, לשקלל את הכל ולהגיע לאיזו עמדה רצינית משלו. לא פשוט לבזות את זה, אז הכל בצורה אה, שיטתית. ושאלה אחרונה, אה, טוב, לא מבטיח שאתה יכולה, אבל סערת <laughs> אה, אה, הרב מלמד. כן. אה, אני מניח שאת בית אל, את מכירה בטח את המשפחה, ו... כן. אני, ו... מה, זה? אני מאוד מעריכה את הרב מלמד, מאוד. כבר שנים, אני זוכרת אותו גם בצעירותו. אה, כבר אז הערכתי מאוד את החוכמה שלו, את הפתיחות שלו. מאוד, גם היום. ומה את אומרת, את רואה את המבקרים ואת הסערה ואת ה... אלה שנזעקים חמאס, אמרת את זה אולי גם לפני זה על מתן כהנא, אז אני מניח שזה יהיה אותו קו, אבל את רואה את זה ואומרת מה? אני לא מתיימרת להיות uh, בוחנת כליות ולב, אבל uh, מאוד תמוה בעיניי. Uh, כל האליהום הזה והאופן שבו הוא נערך, ואם היו מחתימים גם נשים על הודעות תמיכה בו, <laughs> הייתי שמחה להיות בין החותמות. אוקיי, okay, טוב, זו אמירה uh, טובה לסיים בה. אמונה אלון, תודה רבה לך. תודה שגעת לך, אור. שהגעת לכאן. לכאן. תודה לכם על ההאזנה, ואם אהבתם את הפרק הזה, הובא לכם עוד תכנים בסגנון, נשמח שתעקבו אחרי ההסכת שלנו, צוללים לישראליות, ואחרי שאר ההסכתים שסרוגים, אתם מוזמנים להירשם בספוטיפיי, לדרג באפל פודקאסט, ובכלל, בכל הדרך שאתם צורכים הסכתים, אנחנו שם. תודה רבה לכם.